לב העיר. הוא תמיד היה לב העיר. תמיד היה מרכז מסחרי הרבה לפני שהיה מרכזים מסחריים. תמיד הוא היה כמו קניון הרבה לפני שהיו קניונים. אלה דברים שהגיעו הרבה יותר מאוחר. בשוק תמיד הוא היה לב המרכז המסחרי של העיר. סוחרים, בגדים, ירקות. הדבר המצחיק הוא שמצאתי עכשיו יש הרבה עסקים וגם עסקי אוכל. אז נגיד למטה היה את חומוס מגן דוד, שהם היו מחלקים ספרונים כאלה של קהלת, של תהילים, ספרונים קטנים שהייתי יכולה לקחת, היה עומד ליד הקופה, מי שרוצה היה יכול לקחת בחינם. זה לא התרבות שלי בכלל, אבל פעם מישהו הביא, לקחו שם ובאו אלינו לקפה של אחרי החומוס, והשאירו אצלנו חוברת של קהלת, והלעלתי קצת, ובין שאר הדברים המעניינים שראיתי שם ממש היו ניצוצות. דיברו על השוק, קהלת מדבר על השוק, יום אחד הוא מטייל בשוק בירושלים העתיקה לפני 2000 שנה. והוא מדבר על השוק, הוא לב העיר, הוא אומר. יש כאן את הסוחרים, השופטים, השומרים, הבגדים, התופרות, כולם באים לשוק, יושבים ברחוב אחד מרכזי בלב העיר. זאת אומרת שגם לפני 2000 שנה יש עיר, אפילו אם היא קטנה, בעתיקה, בליבה יש שוק. כי שם מתנקז כל המסחר, לשם כולם מגיעים. וזה היה מאוד מעניין, זה נתן לי תחושה היסטורית לגבי מה זה שוק. ההבדל משמעותי בין תל אביב מתחילת המאה ה-21 לתל אביב במאה ה-20 הוא זה שאנחנו אוהבים שהילדים שלנו יהיו קרובים לטבע, ישחקו עם הגמלים, חמרים. גם אנחנו רואים אטרקציה בלכת למקומות מסחריים כמו שווקים. בניגוד לזה, תל אביבים של תחילת המאה ה-20 רצו להרחיק כל היופי של טבע הזה ואטרקציות מפוקפקות מצאצאיהם. ב-1924 כותב מאיר דיזנגוף למוקד המשטרה עירונית. בכל מוקד יכולים לראות שם, במקום שנועד להיות גם לילדים, חמורים, גמלים ומסתובבים של ערבים כמו בשוק. הם שמים את הפירות ואת הירקות על הקרקע והכל מלוכלך. פליטי רופין זה הכינוי בלתי נלבב לאנשים שהתגררו ברחוב הכרמל בתחילת 1900. כי ארתור רופין ב-1913 נוסע למוסקבה בשביל לשכנע את היהודים לקנות חלקות בתל אביב, במסגרת תפקידו כמנהל המשרד הארץ ישראל. לפני אותו שוק כרמל, קדם לו שוק שנקרא שוק מרכז מסחרי, שתלב עם שוק הכרם. עד שעיריית תל אביב ב-11 ביולי 26 החליטה לסגור את שוק הכרם והעבירו את הצד המזרחי של רחוב אלנבי לפארק בדרני ברחוב בצלאל. אותם אנשים שעבדו באותו שוק קיבלו עדיפות לפתוח בשוק החדש דוכן עבור 25 לירות. חוזרות ועולות בעיות מסוימות אצל אנשים שביקשו דוכן צורך קיום בסיסי. אישה שהייתה צריכה להיות המפרנסת של הבית, בחור שתנתו תרם למדינה וחזר לארץ אחרי תקופה ממושכת בחו"ל, ביקש פרנסה בסיסית ומכובדת למעמדו. שמהילדות על שוק הכרמל נשמה שפה בשוק לא יכולת לעבור, לא יכולנו לעבור פה נשמה, שאם את צריכה לבוא לשוק מהפינה עד לפה היה לוקח לך שעה להגיע לפה נשמה, שעה היה לוקח לך מהפינה עד לכאן. בגיל 7 עין העולם אמא שלי הביאה אותי פה לשוק וקנינו לוח שלומדים לא אשכח את זה, והנה האיש של הצעצועים עוד חי ואמרת אתה זוכר באתי פה הייתי בן 7, זה היה לפני 53 שנה עין העולם, לפני 53 שנה באתי פה וקניתי לוח שלומדים עליו, איזה עולם יא אללה, ואמרתי לבן אדם למוכר אתה זוכר קניתי פה וואלה בקיני עין העולם זוכר. הייתי הייתי רואה פה אנשים עם סלים, רק סוחבים פירות, אין היום תראה מה אין.
מה מחזיק לי ביד? כוס מיץ. הנה העולם של מה באת לשוק, בשביל כוס מיץ. הנה העולם, תבוא תקנה. ובעזרת השם זה יחזור לשוק הזה, יחזור כמו שהיה פעם, בעזרת השם. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your life, just so self-satisfied. I don't need you. I've got to break free. Yeah. Everybody sing. Got to go. Sing. I want to break זה free. בשנות ה-80, אחרי צהריים, זה היה אחרי צהריים חורפי, כי אני זוכר שהיה חשוך, ואת התאורות של הדוכנים, ואני זוכר שהדוכן של קסטות, היו אז קסטות, קלטות, וקנו לי קלטת של העיתים של אותה תקופה שהייתי עדיין קטן מדי כדי להכיר אותם, אבל אני זוכר שהייתי שומע אותם ברדיו מהאחים שלי הגדולים, ואני זוכר שזה היה מגיע בדוכן עם ערימות של קסטות, וקנו לנו חולצות של גוסטבאסטרס. זאת אומרת, היה הסרט גוסטבאסטרס, שאומרים רוח לפעמים עושה ככה, ויש עליה כזה, אין כניסה או עצור או אין מעבר, והרוח מנסה לצאת מהסמל. גוסטבאסטרס, קנו לנו חולצות גוסטבאסטרס, טישרטים גוסטבאסטרס, סלני גוסטבאסטרס, ושנתיים הלכנו עם זה והייתי מאושר, זה הזכיר לי את החוויה שלי, אבל אני זוכר משהו חשוך, דחוס, אורות על דוכנים, להיטים וסרטים מהוליווד. Thank you.